להתחיל. רציתי להודות לכל מתנדבי הצלה וחילוץ באזור יהודה ושומרון, לכל פועלם, בעיקר בעשר שנים האחרונות, ולתורמים שבעצם אם אין קמח אין תורה, ואם אין את התרומות שלהם לא יוכלו לפעול כי אין את הכלים, ובראשם העושה והמעשה, הרב יעקב ונגרטן, שתומך בנו מאז שאני פה והרבה לפני כן. וכל העשייה הזו, אין ספק שלא רק שהיא מצילה חיים, אבל היא גם נותנת ביטחון לתושבי השומרון בעשייה השוטפת שלהם, ומגבית את החסר שנגרם על ידי גורמי הביטחון אינם יכולים לכסות. ומעזרת השם אנחנו מאחלים להם שיוכלו להפיץ יותר ויכולו לעשות יותר למען הביטחון והרפואה ביהודה ושומרון. רוצים זה מה שאתם רוצים.